במקום שאין אנשים משתדל להיות איש. אומר הרב, זה יש ענווה פסולה. ומה זה ענווה פסולה? אומר, לפעמים יושבים באיזה מקום ומחכים, ממתינים, אני יודע שמישהו יגיע, ויש שם הרבה אנשים שיושבים שם והם תלמידי חכמים. אומר, ואחד מהם אומר, חבל על הזמן, אני אגיד מתיים כמה דברי תורה, אבל פתאום אומר, אין לי שאני מדבר ליד כל אלה. אתה רואה שאף אחד לא מדבר. אז מה אמרה הגמרא? מה אמרו חז"ל? במקום שאין אנשים, שתדל להיות איש. הגמרא אומרת, בשעת המפזרים, כנס. בשעת המכנסים, פזר. מה זה פזר, כנס? מה זה פזר גדול, זקף קטון, מה יש כאן? אומר ככה, אין אנשים, שתדל להיות איש. אין אף אחד שמוכן להיות איש פה לדבר. כמו מדבר. זה הענווה. הגאווה זה שאתה לא מדבר. אני אדבר, יגידו שאני כלום כזה, מי אתה? זה הענווה, אני מדבר. שמתם לב, לפעמים או שאתה חושב שזה הענווה, זה גאווה, איפה שאתה אומר, גאווה זה ענווה. דווקא פה אני לא עושה חשבון אף אחד. אפילו שיצחקו עליה, יגידו לה, אין לה, ראית את זה, אין לה כאן דיבר, מה, מי אתה? דבר. משעת המכנסים, אומרת הגמרא, פזרים כנס. מי אם יש הרבה אנשים שמדברים פה, כנס, שתוק. אתה תכנס את עצמך לבפנים, שתוק. משעת המכנסים, אף אחד לא רוצה לדבר, פזר, אתה תדבר. אתה תעשה. זאת אומרת, רבותיי, שכל אחד מאיתנו אמור להכיר את מה שיש בו.